עוד קודם אנחנו רואים את הקרבות הפנים מפלגתיים, בעיקר בתוך מפלגת מרץ, אחרי שראינו שהשר עיסאווי פריג' פורש, יאיר גולן מדבר על כך שהוא רוצה להיות יושב ראש המפלגה. לאן זה הולך? המעניין הוא שמערכת הבחירות הבאה עלינו לטובה, לרע, כל אחד ייקח את זה למקום שהוא רוצה, היא הפוכה ממערכת הבחירות של מועד ארבע. במועד ארבע ראינו פילוגים בימין, את זוכרת, בנט, סמוטריץ', שר, כל הפילוגים שהיו. דווקא הימין היום ממש כמעט מיוצב, כמעט ולא רואים. הולך לגוש גדול, אתה אומר? הולך כגוש. יש לנו את סמוטריץ' ואת בן גביר ברשימה אחת. היום אומר בצלאל סמוטריץ', שאומר לנו ברבע לחמש בערב בגלי ישראל, אני ובן גביר נהיה מפלגה אחת, נקודה. אוקיי. למרות כל הכתובות, למרות האמירות, למרות... זהו, כי שמענו שיש אמירות, אולי יהיה פיצול, אתה אומר, חד משמעית לא. אחי של בצלאל סמוטריץ' כותב לו מכתב, אומר לו, אתה צריך לפלג, וזה אומר בצלאל סמוטריץ', אני מבין את גודל השעה, אני הולך עם בן גביר למהלך הזה, הוא גם זוכר את הפיצול שלו עם נפתלי בנט ולאן זה הולך. לעומת זאת, בגוש השמאל, שבפעם הקודמת זאת הייתה אסטרטגיה של יאיר לפיד לתת להם לרוץ בנפרד כדי להגדיל את כוח המיקוח ואת כוח העוצמה של הגוש, שבסופו של יום גם צלח, אנחנו רואים התפרקות. מרץ מתפרקת. עיסאווי פריג', השר עיסאווי פריג', שהוא יותר מרץ ממרץ, בעצם פורש מהמפלגה ואומר, הניסוי כשל. למה הוא מתכוון שהוא אומר את זה? לא, הוא לא אומר הניסוי כשל, זה אני מפרש. אני אומר, הפרישה שלו היא אומרת דבר כזה. למה? הוא לא מאמין בהנהגה של ניצן. הוא לא מאמין בהנהגה, אבל שימי לב מי פורש. חברת הכנסת זועבי, והוא, בעצם החיבור הזה של מפלגה יהודית ערבית במרץ, נתקל בקשיים מאוד מאוד גדולים. כנראה החיבור הזה לא תופס, ועיסאווי פריג' מוצא את עצמו, הוא השר הכי מזוהה עם מרץ, תוך ביקורת אדירה על יושב ראש המפלגה, ושימי לב, הוא מודיע על העזיבה שלו, את החיים הפוליטיים, ליאיר לפיד. אפילו לא לניצן הורוביץ. הביקורת שלו מאוד קשה, אבל ההודעה היא להורוביץ. והוא נתן לך התבטאות מאוד מעניינת, עוד רגע נתייחס אליה, אבל לפני כן, מי שלוקח את המושכות, או מנסה לקחת את המושכות, זה יאיר גולן, שאומר היום שהוא מתמודד לראשות המפלגה. בואו נשמע את הדברים שלו. אני מתמודד על הנהגת מרץ, בשעתה הקשה, ואני יודע את זה. בתוך עמי אני יושב, ובתוך ציבור שחרד מהעתיד, ובצדק. קשיים ואתגרים מעולם לא ירתיעו אותי. אני מאמין שיחד אנחנו מסוגלים לייצר שינוי. לאן להערכתך זה הולך למפלגת יאיר גולן? יאיר גולן זה איזה משהו שצריך להתייחס אליו. הוא היה סגן רמטכ"ל שהתחנן להיות רמטכ"ל תחת בנימין נתניהו. זאת אומרת, זכורה התקופה שבה הוא רצה להתמנות. זה לא קשור להתהפך, יש פה סוג של אמירה, והתמיכה, אם את זוכרת, מי תמך בו. ראובן ריבלין, הוא מדבר על שחיתות, ראובן ריבלין שמכר את דירתו כמה רגעים לפני שהוא סיים את תפקידו כנשיא המדינה, כדי לקבל את אותם הטבות בעשרות אלפי שקלים לחודש, במאות אלפי שקלים לשנה, בשכירת דירה על חשבון המדינה כנשיא לשעבר. ויאיר גולן קיבל את התמיכה אז, כמזהה התהליכים, האיש שבכלל דיבר על הנושא של ישראל הולכת להיות באיזשהו מקום מדינה, איך הוא הגדיר אותה? כמעט נאצית, כמעט פאשיסטית. הוא השווה אותנו אז לגרמנים במלחמת העולם השנייה בנאומו המפורסם ביום השואה. והיום הוא מזכיר את הנאום הזה. יאיר גולן, בוא נגיד ככה, שבא עם אהוד ברק, בוא, מאור הגולה, במערכת הדמוקרטית. ההורים והתומים, כן. ויש לנו סוג של אמירה שהשמאל הישראלי כרגע מתפרק. אנחנו גם רואים גם במפלגת העבודה את האירוע שקורה שם. בא ערן חרמוני, מזכ"ל המפלגה, שנתמך על ידי אבי גבאי, על ידי האנשים של אבי גבאי, שעשה מפקד די גדול במפלגת העבודה, על ידי אמיר פרץ, ועושה קרב פנימי בתוך מפלגת העבודה, כשהוא אומר, אם אבחר, אני ארצה להעביר את ההנהגה למישהו אחר, נגיד לבני גנץ, נגיד למישהו אחר, רמטכ"ל מבחוץ, הוא בעצם אומר, גם אם אבחר, אני רוצה לשמר את זה, כי אנחנו, יש לנו ביקורת גדולה מאוד על ההנהגה. זאת אומרת, בתוך גוש השמאל, שתי המפלגות האלה, מרץ והעבודה, וגם מרב מיכאלי עצמה לא מוכנה בכלל לקבל את מרץ לתוך מפלגת העבודה. ברור, כי אז היא תיעלם, וזה לפני שהקשית של יאיר לפיד
תיכנס ותשאב את המנדטים האלה, וגם הקשית של בני גנץ. בני גנץ רוצה ליהנות מהקולות האלה. זה לא הבחירות של מועד ארבע. אנחנו רואים פה אירוע אחר לגמרי. מתוך הדברים של עיסאווי פריג' הפוליטיים, הוא מלמד שם עוד דבר אחד. רע"מ הולכת לגדול על חשבון, גם במגזר הערבי, אבל על חשבון בארץ בציבור היהודי. יש כמנדט שלם של מצביעי מרץ יהודים שכנראה ייתנו את קולם ערובו לרעם, חלקו למשותפת. הצבעת מחאה מאוד מאוד גדולה, רומז על זה, אומר את זה עיסאווי פריג' בנאום שלו. מי שרוצה להבין, זה חלק מהכניסה של רעם לממשלה. גוש השמאל בקצה שלו עובר שינויים מאוד גדולים. לא בטוח שזה יגיע בסופו של יום לאותו מספרים כמו בעבר.